שתיים, שלוש סיבוב, ולעבור, לעבור ולחזור, פתח סכל בבנג'ו, פתח סכל חזור, שניים לאט, פתח סכל חזור, מההתחלה, ולהתרחק, תקרב הצידה בסיבוב, לעבור ולחזור, בנג'ו פתח סכל חזור, שני צעדים, פתח סכל חזור, סובב את הבת, פזמון משקל, סיבוב של הבת, סיבוב של הבן, נכנסים והיא עוקפת ויוצאים, יוצאים ואני פונה, צעדה תימנית לאחור, ביחד שתיים שלוש, פעם שנייה, אחת שתיים שלוש, אני מתחת ליד, ביחד מסתובבת מסביבי ויוצאים, יוצאים ואני פונה, צעדה תימנית לאחור, עכשיו להרחיב שהיא מאחריי, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, סיבוב, שתיים.